דנה ברון, חברת קיבוץ נירם וסטודנטית במכללת ספיר, החליטה לקחת מצלמה ולתעד 12 שעות במהלך מה שמכונה סבב הסלמה. התוצאה, סרטון יוטיוב ויראלי, הכתבה שלי בחפץ. אתמול התחילה הסלמה, בלילה היו כמה נפילות, כמה מתחים גם עלינו. יהיה פה שקט יומיים, ואנחנו נחזור לשגרה ונשכח שלפני 4 שעות נפל קסאם במרחק כמה מטרים מהאחים הקטנים שלי. כשאת אומרת בגדול, נפל בבית בסדרות, ואז מראיינים גם אנשים לפעמים, את יודעת, הם, לא תמיד אפשר ליצור הזדהות אמיתית, גם בחצי דקה. ופה אמרתי, נכניס אותם פנימה. זה קצת מביך, זה קצת פולשני, אבל כאילו שיתעוררו, אי אפשר, זה לא, שום דבר לא עוזר. אולי זה יעזור קצת, אני מקווה. מה עושה בבקר? בממד, הוא רעד. באמת? פשוט. כולנו רעדנו, אבל הוא רעד, ופתאום היה קסם לידו. כאילו מה? אני לא אומר משהו טוב, 13 שנה קסמים. אלון שוסטר אמר 13 שנה, אני אומר 10 שנים. את יודעת מה? גם 5. גם 5 שנים, חלאס! מה? נפגע קסם לועס. מה? נפגע קסם לועס. בכוונה כן השארתי קטעים של כאילו שגרת היום-יום שלנו, כי זה כל העניין, לראות אנשים נורמליים ואיך הגיהנום הזה נכנס להם וקוטע להם את הרצף של החיים. אתה בטוח הבא? שיט, אני יודעתי, מעיין! אתה מתעורר בבוקר ואתה יודע שזה לא הולך להיות יום שקט. זה כבר כל היום ככה. איפה גבי? נפילה ואז צבע. גבי צריך לקפל בבית. יו, זה רעש מוזר. מריאל, כוסמת, תנו לישון כבר. שט. וואי. זה בקיבוץ.